שלום, שבת שלום, חג שמח, יום רביעי. אני ממש שמחה שאתם איתי. רבים שואלים אותי ככה בחג הפסח מה נאכל, איך נאכל, בשביל זה אני פה. זהו, בחרתי לחלק איתכם ככה את המתכונים שאני אוהבת לחג הפסח. מתכון ממש קל, ממש פשוט, תהיו איתי כמה דקות וזה באמת ישדרג לכם את החג. אז זהו, למתכון הזה אני אצטרך חבילת מצות, יש בכל בית, הנה, הכל כאן, הכל, זה מה שאני אוהבת שהכל זה, הכל במקום. אני לוקחת מצה אחת, מי שאין מצה יכול להשתמש בקרקר או בפתית או בספוג, אני אוהבת את זה עם מצה. אני אצטרך צלחת, הנה, רוצה להפריע לצלם. צלחת, אני אוהבת את זה עם צלחת לבנה שיש קצת לכלוך, אבל באמת כל אחד יכול איזה צלחת שהוא רוצה, מה שבא לכם. אני לוקחת את המצה, מניחה אותה במרכז הצלחת, אפשר להניח גם כאילו כאן, אני אוהבת את זה יותר שזה במרכז, מה שבא לכם. אני חוצה את המצה לאמצע, זה מאוד חשוב שהיא תחצה לאמצע. אני יודעת שזה נראה כאילו, אבל זה שנים של עבודה וכל אחד יכול בבית, ואם לא אפשר תמיד עוד מצה או ספוג. עכשיו אני לוקחת ממרח שוקולד, נגיד זה מה שיש לי בבית. אתם יכולים להשתמש כל שוקולד אחר, שוקולד השחר, שוקולד, ספוג, מה שאתם רוצים. אני פותחת את זה, אני לוקחת מזלג. אני אוהבת מזלג, אתם יכולים מזלג, חצי מזלג, מה שבא לכם. נורא חשוב שזה ייפול קודם, ואז מניחים את זה ככה על החצי מצה, מורחים את זה בתנועות מריחה. תנועות מריחה, מאוד חשוב שזה ימרח על כל השטח. אני אוהבת למרוח את זה על כל השטח, אבל באמת מה שבא לכם אתם יכולים גם לא למרוח או לא להקשיב לי, באמת איך שבא לכם. מאוד חשוב לעבוד מסודר ברגעים האלה, אז אני עושה בתנועות קיפול כאלה, ככה. עכשיו, מה נוצר פה איזשהו בלגן, זה לא טוב לי, אז אני מורחת את זה ככה. וגם אם נפל, לא נורא, אני אוהבת שזה נופל. זהו, מה שכיף במתכון הזה שתמיד אפשר חסר קצת מלח, אבל איך שאתם אוהבים. חשוב לעבוד מסודר, אני סוגרת את זה, מתעלמת מהלכלוך ומחזירה. עכשיו מה שאני עושה, כמו שאתם זוכרים, יש לנו את החצי מצה שנותרה, אני פשוט מניחה אחת על השנייה, מהדקת. אפשר גם לא, אני מאוד אוהבת שזה מהודק טוב. מניחה. זהו, חג שמח. וזהו. אבל זהו. מתקלים מאתמול.